כאן קודקוד, אנו יוצאים למבצע הפגיעה בחמאס על מנת להשיב את השקט לאזרחי ישראל. אנחנו בשלב של הרחבת המתקפה לממד היבשתי. אתה צריך לשים לב היטב איפה יש שם בתי ספר או מסגדים. צה"ל החליט על פתיחה של מסדרונות הומניטריים ייחודיים. בשביל מסתשפى الوفا متأكد في إيش حدا غاد من المرضى. אנחנו בונים מתקן רפואי שתכליתו לתת סיוע הומניטרי רפואי לתושבי רצועת עזה. אני חוזר להמשיך את המשימה של החטיבה, להצטרף ללוחמים שעדיין עושים את העבודה. אני מאוד גאה בכם, תמשיכו את המשימה.